מה זה? מה קרה? אף עליה מטריה ברוח. את יכולה לזרוק אותה. איזה דגנרט אחד, תפסתי את החניה, הסתובבתי כמו איזה מפגר חצי שעה. בסוף, חניתי בבן זכאי שם, ליד הסופר. רכב אדום כזה, נראה לי מזדה. את יודעת אולי של מי זה? אין לי שמץ של מושג, להתקשר לעירייה. אתה רוצה שאני אדבר עם סיגלית? לא, כבר לא חשוב. טוב, אני כבר מכינה לך כוס תה. כמה דברים חשובים. קודם כל, כל הדיירים כבר יושבים, אוכלים ארוחת בוקר, הכל כשורה, עוד רבע שעה שיחה יומית, אל תאחר. אל תעשה לי את הפרצוף הזה שלך. קשרו מהעירייה, ביקשו לדחות את הפגישה, עוד לא אמרו למתי. יופי. יש כמה נזילות, גבי מטפל בהן. חדרים. אחת בחדר האוכל, אחת בחדר 331, אבל הוא ריק עכשיו, ובעיקר במסדרון הישן. אוקיי. עשי לי טובה, תארגני לי גרביים מהחדר כביסה. בסדר. הדיירת של 212 נפטרה הלילה. 212? כן, רנין מצא אותה הבוקר לפני חצי שעה. 212, תזכירי לי. אתה תראה אותה, אתה תדע. יש משפחה, קרובי משפחה? בן דוד ברעננה, עוד לא הודעתי לו. היי, שאול, מה שלומך? יהיה בסדר. מה נשמע, גאולה? בסדר. סנדר הולך יחף, אה? צינון קל, לא משהו רציני. מה קורה איתך? אה, עזוב, אל תשאל. סליחה שלא הגעתי לבריתה, הבת שלי הייתה עם חום. סליחה, כן, גם אני. שטויות. איזה חדר? 212, קומה שנייה, דלת חמישית מימין. איך היה? היה יפה, מרגש. נו, בטח מרגש. בריתה ראשונה, לא? כן. אשתי סוף סוף קיבלה בת הביתה. זה תמיד מרגש. יפה. תרצו לשתות משהו? אשמח למשהו חם. תה, זה בסדר? תה, זה מצוין. אני כבר מצטרף אליכם. מה עוד? עוד לא חזרו אליי מאגף הפיקוח של העירייה בקשר לרעשים של אתמול בלילה. אני אדבר איתם היום. חוץ מזה, אני צריכה שתחתום לי על כמה דברים. אוקיי. תדעת מה, אולי בכל זאת תתקשר לסיגלית בקשר לחניה? בסדר גמור. דרך אגב, שושי רוצה לדבר איתך. אני רוצה שתאריך לה את החופש שלה באיזה יומיים. הבן שלה מגיע מקנדה, הוא נמצא שם מכל המשפחה שלו, היא רוצה להיות איתו קצת. אה, בלה. נכון. ברוך דיין אמת. דורון, עוד רבע שעה בחדר האוכל, תעשה לי טובה, אל תאחר, אל תשאיר אותי לבד שם מולם. אוקיי, גאולה. את שיהיה רותח. בוקר טוב, מלכה. בוקר טוב, המנהל. בוקר טוב, חזקאל. בתיאבון. בוקר טוב. אתה מנחקה בעדן. היי, בוקר טוב. זה בסדר. מה נשמע? בסדר, איך אתה? יופי.
תחליבי בבקשה, תדלי בנזילה שם, זה כבר נוזל על כל הרצפה. כן, בטח. תודה. איפה שאול? הוא כבר חוזר. היי, דורון. תודה. טוב, יאללה. נתחיל בהחייאה. עכשיו 8:17 דקות, אני מתחיל החייאה. עד כמה היא? ‫1934-82. ‫אוקיי. אתה לא עושה מספיק עמוק. ‫יש משהו במוניטור? ‫אין תגובה. ‫אין תגובה, אני יוצר החייאה. ‫אני קובע שעת פטירה, 8:18 דקות. ‫תוציא לי בבקשה פרינט. ‫דום לב? זה מה שאני רושם כרגע. כמה זמן היא ככה? 40 דקות, אני חושב. מי מצא אותה? רני נקטע הבוקר, מצא אותה. מה קורה עם הפרינט, דנה? יודע אם יש לה מחלות רקע? אין לי מושג. אני יכול לבקש מגבולה להביא את הגיליון הרפואי. לא, לא צריך. מה קורה, דנה? יש פרינט? תוציא, תוציא. תודה. תודה רבה. תודה רבה. אתה צריך לחתום על זה. מה זה? החוזה מול אגף השאיפה של השנה, שאול. אבל כבר חתמנו להם, לא? כן, אבל הייתה להם איזו בעיה, אז הם הוציאו אחד חדש. בבקשה. בבקשה. אוי, תודה. בבקשה. תודה. טוב, גאולה. שלום, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. מה נשמע? בסדר, מקוררים. זו יפעת, חדשה אצלנו. שלום, אין מאוד, אין מאוד. לעשות לכם משהו לשתות, תה אולי? בטח, אשמח לתה. גם בשבילך? תה גם בשבילה, הכל בסדר. שלום, שלום. שלום, מיכאל, מה שלומך? מה נשמע, דורון? שלומך. אתה עוד פעם מלחיצה. אני אמצא אף פעם לא שם לב. זו יפעת. שלום, שאול. היי, הלן. יפעת חדשה אצלנו בכוח. שלום, שלום, שלום. בואי, בואי. מה אתה אומר? דום לב. כמה היא הייתה? 82. רנין מצאה אותה לפני 40 דקות, היא אמורה להיות פה במסדרון. בוא. בוא. בואי. רנין? רנין. רנין, כיף חלה. גוטה מורגן. אהלן מיכאל, מה שלומך? יודעת איך זה. עובדים. כן. עובדים. תראי, זאת יפעת חדשה בכוח. אהלן, נעים מאוד. בגדול, רנין זאת שמצאה את הגופה. את ממלאת לטופס גביית עדות. אוקיי. בואי, תפקיד את הפנטס, גביית עדות, מציאת גופה. רנין, מה, גם פה יש נזילה? כן. ודרך אגב, סליחה על מקודם עם הטלפון. זה שום דבר. כן, פשוט אחותי הקטנה הודיעה לי שהיא מתארסת הערב. באמת, תודה. ברור, כאן המבסוט, חלחמנו לילה. תודה, גם אני מאוד מתרגשת, זה היה ככה. מה השם שלך בבקשה? רנין פרז', תעודת זהות 0261. רגע, רגע, רגע. סליחה, רנין? רנין פרז', תעודת זהות 0-261-75-620, אני מנקה פה. שנייה. אוקיי, מתי מצאת בערך את הגופה? לא שואלת בערך. מתי מצאת את הגופה? מתי מצאת את הגופה? לפני כ-40 דקות, נכנסתי להחליף מצעים, מצאתי אותה מיטה. או, תודה. תודה, גלילה. בכיף, בכיף. וכמה זמן את כבר עובדת פה? 5.5 שנים. לפני שבוע. כן. אוקיי. ומה הייתה ההיכרות שלך עם המתה? מנוחה. מנוחה.
מה הייתה ההיכרות שלכם במלאכה? מחליפה למצעים ומנקה לה את החדר. אוקיי. גאולה? נו, יש משהו חדש? עם החנייה? סיגלית לא עונה, אני עוד מעט אתקשר אליה שוב. בוקר טוב, גבאי. מה דורון, מה שלומך? יופי, יופי. תגידי, מה... תנסי את האום, מה שמו? מי? דרך אגב, אמא שלך התקשרה כבר למשרד, מספיק לסנן אותה. אני יודע, אני בסדר. ההוא ש... נו, זה שבא לפה תמיד עם האחוזים של הארנונות. מי? גרשון? בדיוק. גרשון לא מבין מהחיים שלו, הוא לא ידע למי להפנות אותי בכלל. אני לא יודע, אז תנסי את סיגלית עוד פעם. או, אדון דורון. בוקר טוב, גברתי. תחזור לאמא שלך. מה שלומך? בוקר טוב, מה שלומך, אלי מלך? יופי. איפה המנוח? המנוחה. זה פה, בחדר 212. ברוך, דיין האמת. בוקר טוב. היי, אלי, מה נשמע? גבאי, מה שלומך? על הכל פה נזילות, אחי, זה שלום. קטן עליך, סומך עליך, אחי. אני כבר מצטרף אליכם. הפארק המחורבן הזה, אה? כן, זה הכל פה מפורק. זה גם לא רציני מה שאני עושה, זה לא יחזיק. עוד גשם אחד, זה פה הכל מתפרק. אל תדאג, אני אטפל בזה. תגיד גם לגאולה. תגיד, אתה יודע שמי המכונית האדומה שחונה בכניסה לבניין? איזה מכונית אדומה? נראה לי מזדה, חונה בכניסה לבניין מהבוקר. אני לא יודע, לא שמתי לב. מה, חוסמת? נו, לא, סתם. בוקר טוב, גבאי. בוקר טוב. טוב, זה כנראה דום לב. תחתום לנו על התעודה. פסת צינון? כן, חבל לך על הזמן. שאול, מצטער שלא הגעתי לבריתה. שטויות, נו. ביי, ביי. דורון, תעודה רק. וכמה זמן את בארץ? אני נולדתי כאן. דורון, בוא שים לנו מעט. בואי, יפעת. טוב, דורון, אנחנו זזים. מה קורה, אלי מלך? זה נזרע? תודה רבה, שמוע על עצמך. אתם הסתדרתם שם? כן, הכל טוב. טוב, הסלמת. ביי. יפעת, תגידי שלום. ביי, תודה רבה. היה נעים להכיר, יום טוב. נזרעות, ביי. בוקר טוב, אמא, מה שאומר? כן, לא יכולתי, אני מצטער. כך, אני מלך. נו, באמת, עוד פעם. תביא אותה שני. כן, תני לי אותם. תני לי אותם, אמא. הבנתי, אמא, את צודקת, תני לי אותם. בוקר טוב. כן, שמי דורון, אני הבן של זהבה, מה הסיפור? זהבה אבן חן. ארבע ספרות, אחרונות זה 7442. זה שלי, נכון. כן, אבל זה תמיד אותו סיפור. בוס. בשביל מה היא צריכה להתקשר אליי רק בשביל שתחברו לה את הטלוויזיה בחזרה, אני לא מבין. היא צריכה את זה. אני מבין אותך. אני מבין, אבל אתם כל פעם מנתקים אותה בלי סיבה, וכל פעם אני צריך להתקשר ולאשר את זה מחדש. בשביל מה אני משלם לכם? מה שמך? שירלי, שירלי, תקשיבי. לא, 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 אני לא עצבני. פשוט תשמרי את המספר שלי שם. זה מסובך לה מדי, בסדר? שם, שם, שם. כן, היא כבר אצלכם כמעט שנה, ונראה לי זה פעם חמישית שזה קורה. וזה לא נראה טוב. יופי, יופי, תני לי בבקשה את אמא שלי. אמא, אמא, הם יסדרו את זה, אל תדאגי. אל תתעצבני, הם מבולבלים שם. יהיה בסדר. אני לא תמיד אומר את זה. טוב, טוב, אין לי כוח לריב על זה עכשיו, בסדר? את צודקת. את צודקת. נכון. זה באמת לא בסדר מצידה. אבל זה מסודר, נכון? יופי. ומה שלומך חוץ מזה? ומה שלום אבא?
תודה רבה, דורון. להתראות, גאולה, יום טוב. רגע, אמא. יום טוב. מה? לא. לא, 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 אמא. אמא, לא צריך. לא צריך. לא. אהלן, אבא, מה שלומך? אני בסדר. נאווה התקררה, אז הקפצתי אתמול את יואב לבסיס, אבל אני בסדר. עכשיו אני בעבודה. אמא, הוא שומע אותי בכלל? את בטוחה שהוא בסדר? טוב, רק את שגיע אותו יותר מדי. סתם, סתם, אמא. אני לא עצבני, פשוט פה איזה דגנרט תפס לי תחנה, זה הכל. טוב, אמא, אני חייב לסיים. הטלוויזיה חזרה? יופי, יופי. טוב, אני אדבר איתך יותר מאוחר. אוקיי? בסדר. ביי, ביי. בוקר טוב לכולם. התיאבון. אני אעשה את זה זריז. לא אפריע לכם באמצע הקידוח. בטח שמתם לב כולכם למזג האוויר ולטפטופים שבאו בעקבותיו. גבאי עובד במרץ כדי לסתום את הנזילות, ותוך כמה שעות הכל יחזור לקדמותו. אין מה לדאוג. העירייה הפעילה הבוקר את ההסקה, כך שלכולנו חמים ונעים בבוקר החורפי הזה, וזה מה שחשוב. דבר נוסף, גאולה מסרה לי שלכמה מכם יש רעשים בשישי, אנחנו עובדים על זה מול העירייה, מול אגף הפיקוח של העירייה. ביקשתי מהם כבר להציב כאן משמר אזרחי או משהו כזה, זה בטיפול. דבר אחרון, לצערנו נפטרה הבוקר בלה שור בחדרה, חדר 212 מדום לב. ברוך דיין אמת. אנחנו נקדיש לה עכשיו, כנהוג, דקה דומייה. אז בבקשה. יהי זכרה ברוך. יום טוב. יום טוב. גאולה, אני רוצה רגע לקרב את האוטו, אני כבר חוזר. טוב.